זה ההבדל בין הראש הקטן לראש הגדול. תראו איזה יפה זה הראש הגדול. עוד אליי. הוא מקיף שטח יותר גדול, גם מבחינת הניקיון, לא רק על הציפורן, אלא על האור. הוא לוקח יותר. היי בנות, אני עושה ללקוחה בייבי בומר ומשלבת לה גם ג'ל תחרה בלבן, שזה יוצא פשוט מהמם. אז אני מתחילה עם גוון שהוא ממש ורוד, כמו שמרחתם לה כוורוד חלבי, תראו כמה הוא יפה. ואז לוקחת את הטיפקס. הלקוחה לא רוצה את הבייבי בומר שאני עובדת איתו, שהלבן קצת עם נצנצים, היא לא רוצה נצנת, היא אפילו מעדיפה מת. אז אני לוקחת תפקה שהיא לבן רגיל, בלי לבן מנצנץ, בצורה הזאת. אז אני עושה שכבה אחת של ורוד. אם לקחתי מעט אז אני אקח עוד כדור, ואם השכבה יפה אז אני מסתפקת בשכבה אחת. לוקחת כדור לבן ומפה ממזגת. עכשיו מחכה טיפונת שזה יתייבש, ולוקחת שוב כדור ורוד וממזגת מעל. זאת בנייה ציפורניים ולא מילוי. 138 לכיוון תרמילית תל אביב. כך אני עושה את כולם. חלי, האבקה היא אבקה ורודה רגילה או אבקה אטומה? לא, זה אבקה אטומה. לא אבקה שאני בונה את הציפורניים, כי אני תכף בונה מעל עם אבקה ורוד בייבי. זאת אומרת, מה שאת עושה עכשיו זה עם ורוד מייקאפ. נכון, ואני שמה את האבקה שלי על מנת שבשיוף אני לא אגע בצבעים כאן בחיבור שלהם, ואני לא אקלקל. תרפי מאמי, יופי. כי אם אני לא אשים מעל אבקה, אז בשיוף אני אקלקל לי את האומברי הזה שאני יוצרת עכשיו. איזה אבקה שלך? הוורוד עדין? כן, הוורוד בייבי עדין. יפה, ענת, את יודעת, לפעמים את שואלת שאלות לעניין. באמת? יפה. אני באמת לא זכרתי להגיד שזה ורוד... נכון, כי את אומרת להם אבקה ורודה. כן, וזה נשמע כאילו זה אבקה שאני... נכון. עובדת איתה, אבל לא. עכשיו אני אראה לכם את האבקה שאני עובדת איתה. זאת, אז אפשר לראות את ההבדלים פה בין האבקות. זה הלבן, ואיתה אני בעצם סוגרת את העבודה. חבי לי, ואני סוגרת משני הכיוונים, קודם כל מלמעלה בצורה הזאת, ואני לוקחת כדור על הפרנש, מניחה ושמה למעלה, ואז אני יודעת שבשיוף אני לא אגע בכל האומברי היפה שעשיתי למטה. בצורה הזאת תמיד כדור למעלה וכדור למטה. עכשיו על זה תחרה, זה פשוט
למות. למות כמה שזה יהיה יפה. את מתעלפת על זה, חלי? כן, באמת. אני יותר עושה עבודות של קישוטים וכאלו, וכשפתאום יש לי משהו כזה קלאסי ועדין, ופתאום אני אומרת כמה זה יפה לפעמים, בלי קישוטים, בלי כלום, שזה נראה כל כך יפה. מה, זה נראה ממש תחרה, כאילו? כן. וזה יהיה יפה על כל האצבעות? לא, אני אשחק לך. כן, זהו. אני אשחק לך ותראי איזה שלמות זה יהיה. ציפורן אחת נעשה פרנץ', ציפורן אחת מלמעלה, ציפורן אחת על הכל, והכל כאילו יהיה משפחה. לא יהיה משהו שונה, והכל בלבן. כאילו אפשר להגיד לך מזל טוב, יאללה לחופה. אז אני מתחילה עם ראש קטן, כמו שאתן יודעות, מפרידה את הקריל מהאור, ואם את מורחת נכון את החומר, אז הראש יופ לא נתקע, ואת עושה את זה באמת בשנייה. ברגע שמניחים חומר נכון, אין מה לשייף. לא בראש קטן, לא בראש קר הבית קרחת, ולא בצירות. הכי חשוב זה הנחת החומר. כל מי שיש לה בעיות בעבודה ויושבת המון זמן ומשייפת, תמיד אני אומרת לחזור שלב אחד אחורה. שאני לוקחת ראש קרחת, ראש קר הבית כמובן, ומשייפת, ולא פוחדת, כי מעל הבייבי בומר יש לי הפקת הקריל שלי. אגב, יש סרטון גם על בייבי בומר, סרטון ישן בערוץ. ואני מקצרת, אני תמיד בונה ללקוחה קצת יותר ממה שהיא רוצה, ואז אני יכולה לשחק עם האורחים כשהציפורן היא יותר קטנה. ככה זה נראה. ככה אני עושה את הכל, שטיחה קטי כולה, ומדקקת את הציפורן. אני לא צריכה ללחוץ, החומר חלק, אני יכולה לסיים את העבודה גם בלי מכונה, רק צירה. ואז אני עובדת עם צירות, עם צירה עדינה ומגי. אז אתן רואות שאין מה, אין הרבה מה לשייף. אני עובדת עם בייס ורוד, תראו כמה זה מדהים הצבע, מאשר להחזיק שקוף וורוד, תראו איזה יפה זה יוצא ביחד. פעמיים אם אני מורחת את זה, הוא מדהים. אז אחרי הבייס, אני מתחילה לשחק עם הג'ל תחרה בציפורניים. אז בזרת אני מורחת על הכל, בקמיצה אני עושה פרנץ' ומושכת אותו לכיוון מרכז הציפורן, כל הדין, ממש הדין. אתן רואות שגם את הבייבי בומר
היא אוהבת מאוד עדין. בדרך כלל אני עושה את ההפקה הלבנה עם קצת נצנצים וקצת יותר חזקה. הלקוחה אוהבת מאוד עדין. אז התחרה בול יתאים לה, כי זה יוצא מאוד יפה ביחד. והבסיס ורוד, בגלל ההפקת אקריל ובגלל הבייס ורוד, שנתן לזה גוון, תראו איזה גוון מהמם. בגלל זה תמיד אני אומרת שאני עובדת עם בייס ורוד, כי גם אם אני עושה ללקוחה צבע כהה, אני לא יודעת אם מחר אני אעשה לה כזאת עבודה. אז למה להחזיק שתיים? פשוט חבל על הכסף להחזיק גם את זה וגם את זה. אז אני עובדת עם הוורוד לכולן, וזה בייס שמתאים גם לציפורן טבעית וגם לציפורן בנויה. באותה חברה שאני עובדת של הג'לים. אז לא צריך להחזיק מיליון בייס ומיליון גוונים. אני מחזיקה אחד בגוון ורוד. ולסיום, טופ קריסטל. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, ah.